שלום לצופות וצופים, היום אנחנו נבקר בטיילת נסתרת בתל אביב, וכשאני אומר נסתרת, הכוונה נסתרת מעיני התיירים. כמובן, המקומיים מכירים את הטיילת ומשתמשים בה בהתאם לצורך. ולפני שמתחילים, תזכורת קצרה, ניתן להפעיל כתוביות לסרטון זה על ידי הקלקה על CC, Settings ובחירת השפה הרלוונטית. כמו בכל סיפור טוב, שיש בו התחלה, האמצע והסוף, גם בסיפור שלנו יש הגעה לטיילת, התרשמות מהטיילת, והחזרה, אני מקווה בשלום, מהטיילת. וזה בדיוק מה שאנחנו נעשה בדקות הקרובות. אז נתחיל מההתחלה. קודם כל אנחנו חייבים לצאת מרחוב שכונתי לכיוון כביש ראשי שיקח אותנו לכיוון הטיילת. ובדרך אני רוצה לעדכן אתכם שבסך הכל נפל עלינו אחר הצהריים מאוד נעים, לקראת ערב מאוד נעים. אנחנו בתחילת דצמבר, בסביבות שעה 3:45, עם טמפרטורה של בסביבות 26 מעלות, עם לחות נמוכה, כך שמצפה לנו ערב ממש נעים. והנה אנחנו משתלבים לתוך דרך נמיר, לכיוון צפון, לכיוון הרצליה, חדרה, חיפה. בסך הכל אין עומס כבד על הכביש, אז הכל רגוע מסביב, ועם הרוגע הזה אני אשמח מאוד אם תנצלו את הזמן תוך כדי הנסיעה שלנו לכיוון היד שלנו, לכיוון הטיילת. תקליקו על כפתור הרשמה, סאבסקרייב, וכמובן אם בדרך תאהבו את הסרטון, אשמח אם תכבדו אותי בלייק, ואנחנו ממשיכים בנסיעה. לצערי, הרוגע הזה הוא לא ממש אופייני לתל אביב בימי הרגיעה, אבל אנחנו במלחמה, ישראל במלחמה, מלחמה שנכפתה עלינו על ידי חמאס אייסיס ב-7 באוקטובר. ומ-7 באוקטובר עברו כבר חודשיים של לחימה בדרום, ולחימה בעצימות יותר נמוכה בצפון. הייתה גם הפוגה של כשבוע ימים, במהלכם ישראל הצליחה לשחרר 110 חטופים, מתוכם 81 חטופים ישראלים, אבל חמאס הפר את ההפוגה, וצה"ל חזר למאמץ מלחמתי מאוד כבד, לא רק בצפון הרצועה, אלא עכשיו גם בדרומה של הרצועה, והפתרון לשחרור החטופים לא ברור בשלב זה. מי שלא יודע, אז עכשיו אנחנו נוסעים לכיוון של אוניברסיטת תל אביב, ואני לא יודע אם שמתם לב, אבל באיזשהו שלב מהאזור המישורי יותר, התחלנו טיפה לטפס לכיוון איזושהי גבעונת. גבעה מקומית באזור אוניברסיטת תל אביב. והנה אנחנו מתקרבים להצטרפות ימינה, שתיקח אותנו לכיוון של כביש סובב אוניברסיטת תל אביב. ואיזו הפתעה בכביש הזה, לפחות בשבילי. אני קיוויתי לראות כביש מסודר ויפה, במקום זה אני רואה כאן עבודות בכביש. אלה עבודות של חברת חשמל, וכפי שאנחנו נראה בהמשך הסרטון, כל העבודות, גם באזור הזה והרבה עבודות באזור מרכז תל אביב, קשורות לרכבת קלה ומטרו שמקימים בתל אביב.
והנה הגענו ליד שלנו, טיילת אוניברסיטת תל אביב. זה כמובן שם לא רשמי, לא תמצאו את השם הזה במפה. אני המצאתי תוך כדי נסיעה, הטיילת של האוניברסיטה. ומה שמשך אותי בטיילת הזאת, זה כמובן הנוף שנפתח מהכיוון של הטיילת, ועוד מעט אנחנו נתרשם מקרוב, אבל בינתיים צריך למצוא מקום לחנייה. ועוד פעם, לטובת אלה שלא מכירים את האזור, אנחנו למעשה נוסעים מסביב לאוניברסיטה, בחלק האחורי של הקמפוס אוניברסיטת תל אביב, שנמצא ממש באיזושהי גבעה מקומית בתל אביב. ועוד פעם, אולי סימן לא הכי טוב שבעולם, מסימני התקופה, יש חנייה בשפע לאלה שרוצים להחנות. זה כמובן מתבטא בכך שאנחנו במלחמה. אז נחנה בנקודה הזאת ונצא לדרך עם המצלמה ביד. וזאת היא נקודת תצפית הראשונה שלנו. הגענו אליה בסביבות 4 אחר הצהריים, בדיוק בזמן עם תחילתה של השקיעה. כבר עכשיו השמש כנראה ממש נמוך מעל האופק של הים, ואנחנו נראה שבעצם תוך שעה יחשיך ויהיה לילה. בינתיים דילגתי לנקודת תצפית נוספת, ופה אני חייב להיות הוגן עם הצופים. מכאן לא רק רואים את תל אביב, אלא משמאל מימין, כשהמצלמה עוברת משמאל לימין, רואים את תל אביב, פתח תקווה, בני ברק, רמת גן, ועוד פעם תל אביב. אז הנה, עכשיו אני בסדר עם כולם, אבל הטיילת היא של תל אביב. וכמובן המקומיים, וכנראה גם אני, יודעים לשייך כל מגדל שרואים ברקע לאזור רלוונטי לו. רמת גן, בני ברק, תל אביב. ולגבי הנוף עצמו, אז כמובן זה לא נוף עוצר נשימה כמו באזור כרמל בחיפה, שצופים לכיוון העיר התחתית והנמל והים, אבל זה מה שיש לנו בתל אביב, ובסך הכל אפשר בהחלט להגיע למקום הזה ולהירגע עם הנוף. ואם ממש רוצים לדייק לגבי מה רואים, אז יש לנו כאן עולם ספורט, יש לנו עולם אקספו, יש לנו כאן פארק הירקון או גני ישוע, וברקע כמובן המגדלים ששייכים למספר יישובים, כולל לתל אביב. וכמובן האטרקציה הכי חשובה מהתצפית הזאת זה כביש איילון, שחוצה את רמת גן, את תל אביב. עורק תחבורה מאוד חשוב, אני לא יודע איך היינו מסתדרים בלעדיו. ועוד פעם, מסימני התקופה, התנועה זורמת, בטח לכיוון תל אביב,
אבל גם מתוך תל אביב תנועה בסך הכל זורמת, וזה בניגוד לפקקים אינסופיים שיש לנו באזור בתקופת הרגיעה. בינתיים התקדמתי רגלית דרומה לכיוון תצפית יותר נוחה, ומה שאתם רואים כרגע בתמונה זה אזור של מעונות הסטודנטים של אוניברסיטת תל אביב. כנראה גם כאן הולכים לבצע עבודות כביש רציניות, כי העצים כבר מוגנים בלוחות מתכת. והנה הסיבה המרכזית לכל העבודות מסביב, הקמת גשר שיחבר את הצד המזרחי עם הצד המערבי של תל אביב מעל כביש איילון. במקרה זה הקמת גשר עבור הקו הירוק של הרכבת הקלה. לחובבי הנוף אורבני זה גן עדן. תצפית מצוינת, רואים את איילון, כביש איילון, רואים את המגדלים, והנוף הזה משתנה כל הזמן. כל פעם מתווספים מגדלים ועוד מגדל ועוד מגדל. פעם רמת גן הובילה עם גובה מגדלים. כנראה שעכשיו תל אביב לוקחת את ההובלה. אבל לנו, תושבים, קצת פחות חשוב איפה רמת גן, איפה תל אביב. אנחנו מתניידים מצד לצד אפילו בלי להרגיש. כנראה שעכשיו בסביבות השעה 4:30 אנחנו כבר נכנסנו לתחום הדמדומים. כנראה שהשמש שקעה, אני לא רואה את זה, צריך להסתכל מערבה, אבל הבניינים מסתירים לי. אבל לפי השמיים נראה שנכנסנו לתקופת הדמדומים. אז עד שירד החושך נעשה סיבוב קצר מסביב. קודם כל רואים כאן בניין של ברודקום, מאוד מפתיע, המיקום מאוד מפתיע. רוב החברות גדולות כמו פייסבוק, גוגל, יושבים אי שם באזור המגדלים, ודווקא ברודקום מצא את מקומה בסמוך לאוניברסיטת תל אביב, וממש צופה מהטיילת הזאת מזרחה. אז הנה הגענו לשעה 5, שעה בדיוק מהרגע שהכניתי את הרכב לפני שקיעת השמש, ואפשר לומר שאנחנו בשעות הערב. רואים אורות שדולקים במגדלים, ובוודאי שאין שמש, אולי השמיים בקצה העליון מצד ימין טיפה יותר בהירים מאשר בצד שמאל. ולקראת הערב אני אתקדם לתצפית יותר נוחה, לצפות לכיוון העיר, ובדרך אתם יכולים לקבל תחושה של בן אדם שמטייל על הטיילת והוא רואה את הנופים לפחות בצד שמאל.
בסביבות 5:05 אנחנו כמעט בלילה. תזכרו שבשעה 4 עוד הייתה שמש שהאירה את האזור. ובשעה 5:10 בהחלט אפשר להכריז שאנחנו בתוך הלילה, ואלה הנופים הליליים מהטיילת של אוניברסיטת תל אביב. והנה הסתיים עוד ביקור אחד במקום נחמד בתל אביב, בטיילת של האוניברסיטה. אשמח לשמוע את תגובתכם על הדברים שראיתם, על הדברים שסיפרתי ועל הדברים שלא סיפרתי. כמובן, אשמח מאוד אם תכבדו אותי בהרשמה לערוץ ולייק במקרה ונהניתם ממה שראיתם. בסך הכל היה ערב חורפי נחמד, בערב עם 24 מעלות צלזיוס, וללא טילים. וזה שלא יהיו טילים זה בעיקר בזכות חיילינו, בזכות צה"ל, שנלחם את המלחמה של ישראל, ולכן כדרכנו ניפרד מהסרטון בברכת דרישת שלום לחיילינו, שמרו על עצמכם וחזרו הביתה בשלום. ולכולנו ערב נעים, וניפגש בסרטון הבא. Israel didn't start this war, Israel will finish it. Israel will win this war because we have no other option. Israel will win this war, and when Israel wins, the entire civilized world wins. Stand with Israel.